זה קשור למשהו שאמרתי לא כאן. כשאתה פוסל את הפואטיקה של מישהו, אתה פוסל את עצם קיומו. וזה נכון בשירה יותר מאשר במקומות אחרים. כי, אמר המשורר חנוך לוין, אין מקום לשניים על עמוד חשמל. ככל שהעמוד יותר צר ויותר גבוה, הקרב על המקום בו יותר חזק. נהדר. תגיד, ובאמת, בוא נשאל את השאלה, אנחנו שומעים את הביטוי רצח אב בהקשר הזה, מה זאת אומרת רצח אב, אפילו אם בהקשר סמלי בלבד, מה פתאום לרצוח? זה באמת הדבר הזה? זה רק קרב על מקום בעמוד החשמל? זה פשוט עניין של גברים? רק קרב על המקום? תשמע, רק? אני לא יודעת, לי באופן אישי, בסדר, אז אני אצטופף קצת לצד העמוד, אני לא צריכה, אני לא, לא לכולם המקום על עמוד החשמל הוא כל כך קריטי, זה רק גברים, זה רק גברים בגיל מסוים, מה זה? וזה בעיקר בשירה, זה נורא מעניין, אני לא בטוח שאני יכול להציע תשובה, אני בוודאי לא אשים את עצמי במקום שמכיר את כל המעקשים הפסיכואנליטיים שמדברים בהקשר הזה, אבל אני חושב שהעניין המגדרי שנגעתם בו קודם, אני אקדים ואומר, זה סיפור מצוין, כעיתונאי אני אומר לך, זה סיפור מצוין, סיפור של רצח אב, זה סיפור שיש לו גם עומק מיתולוגי, גם כל אחד מכיר אותו בגרסה זו או אחרת, וגם הנה זה מכניס מעט לחלוחית לשירה. כן. יש, אז התיעוד הכי נהדר שאני מכיר של התקופה הזאת, הוא של אורלנד, שנגיע אליו אחר כך. אורלנד כתב הרבה שירים על זך, על אלתרמן. נתן היה אומר. נתן היה אומר. כן. באחד המקרים, הוא מספר שם, שהוא הולך עם אלתרמן כמה ימים אחרי שהתפרסם הספר חופה שחורה של רטוש. וצריך להזכיר שגם בפרסום של חופה שחורה היה משום איום על מעמדו של אלתרמן. זו הייתה פואטיקה אחרת, פואטיקה אחרת. הוא מספר, אורלנד, המעריץ של אלתרמן, מספר שהוא הולך איתו, הוא פוגש אותו והוא מתחיל לשתות מוקדם. הוא כבר במצב רוח מחורבן, סליחה על הצרפתית. והוא שותה ושותה, ואז הם הולכים לאיזה מקום לשבת, והם רואים את לאה גולדברג יושבת וקוראת את קופה שחורה. אז הוא אומר לו, לא, לא, לא יושבים פה, אין סיכוי שאנחנו יושבים פה. הם הולכים, ואז הם מתיישבים ושותים עוד, ואז הוא מצטט לו, את בוגדה כנחל, רטוש. אלתרמן אומר לו, ואומר לו, זונה העברית. זונה העברית. עכשיו, א', מה זה בא ללמד אותנו? שהמאבקים האלה קיימים בכל המישורים. כשזה מגיע לכדי רצח אב, זה יותר מדליק, זה יותר מיתולוגי. דבר שני, שוב, יש כאן עניין מגדרי לגמרי. עניין מגדרי לגמרי. זאת אומרת, מאבק כזה לא היה מתנהל בין גבר לאישה בתוך השדה הזה, או כאילו ששם היה פשוט נוח להגיד, השירה שלה חביבה, נעימה, למשל. לב. או לשים את זה במקום מיני, כמו שאלתרמן גם קצת רומז נניח, או כן. לפחות אסוציאטיבית, מה שעשו ליונה וולך, למשל. כן. זאת אומרת, לצמצם את, את הדמות לכדי וכולי. אבל אני רוצה רגע להתעקש על העניין הזה של רצח אב קובי ו... אתה לא רוצה שאני אקרא לך על, על איך זך באמת כותב על המפגש שלו עם אלתרמן, או אחר כך? אני אשאל אותך ואז. טוב, אני אשאל אותך ואז. לא כל אחד, אני מנסה להבין, לא כל אחד הוא אב שרוצחים. נכון, בעצם, מה הופך אומן מסוים לאב שראוי במרכאות כפולות ומכופלות לרצוח ומה לא? הרי אף אחד לא היה חושב לבצע רצח אב ב... אני יודע מה, באברהם חלפי. חשבתי על חלפי עכשיו, כן. באמת. א', אני מקווה שאתה רושם, זה יופיע בבחינה. א', מעמד, עוצמה. ומכיוון שכבר אין בעלי עוצמה כאלה היום, בטח לא בקרב המשוררים, גם לא רואים בשנים האחרונות. קודם כל, תתייחס לרצח האב, אם נתייחס לזה בצורה קצת פחות אלימה ויותר נניח התפתחותית, כהאב, וכל אחד מאיתנו מכיר את זה מצד זה או אחר, האב הוא המקפצה. צריך לדרוך עליה בשביל להגיע רחוק. נכון? אז קודם כל המקפצה צריכה לתת התנגדות, היא צריכה להיות קשה וחזקה, אחרת התשקע. אז צריך מעמד עצום של הבן אדם, אבל אני חושב שיותר מזה, מין תחושה, כי על מה המאבק? על מה זה הפואטיקה? הפואטיקה היא איך ללכוד את הלשון, את העולם בלשון, נכון? אתה יודע יותר טוב ממני. המלחמה היא ככה את העולם הזה היום, עכשיו, צריך להגיד באוצר המילים הזה, בתחביר הזה, בריתמוס הזה, על זה המלחמה. איך נכון להגיד את העולם? ואתה הולך למישהו שמציב עולם, שהוא לא רק חזק במובן
הסוציולוגי או הספרותי או הפוליטי, אלא גם שהעוצמה הפיוטית שלו יוצרת עולם שאתה יכול לנתץ. תודה. אז תראה, שנים אחר כך באמת בנתן זך ובזיכרונות שלו כותב לאחור על איך הוא חווה את זה, אז באמת בוא תקרא את זה, כי זה כותב נתן זך, תודה, אני מודה לך באמת, כותב נתן זך. אנחנו מכינים בקוויקי בר, מה זה קוויקי בר? זה מקום של... הוא מסביר, נתן זך מסביר. שהם ישבו במקום שנקרא קוויקי בר, שהיה פתוח כל הלילה, ואליו הגיעו כל מי שנסגרו להם בתי הקפה ואתרי התזנונים. הוא מספר, התיישב לנו אצל שולחן ארוך שאליו הצטרפו הפלא ופלא, אלתרמן וחבריו, תקשיבו, היה זה זמן מה לאחר פרסום מאמרי הלא מחמיא עליו, בעכשיו. והנה קם משורר, אף הוא שתוי לא מעט, אבל כנראה פחות ממני, אלתרמן, והחל לשאת את מדברותיו באוזני יושבי הקבע של אותו קוויקי. מרביתם יצעניות שסיימו את ליל עבודתן ורואיהן האלימים. אבל יצעניות ורואיהן עוד לא ידעו אז להעריך כהלכה, מן הסתם גם לא היום, משוררים. ואפילו את מי שנחשב אז למשורר הלאומי, ואז קם משורר האבגרד החדש, למרבה צערי אנוכי, שכנראה לא היה לו צל של מושג איכן הוא שרוי, ובעיקר מי יושב בשולחן המאורך השני של הבר, וצעק, זונות, שתקו, האם אתן יודעות מי המדבר? ואם יש מקום אחד בעולם, שבו אסור לקרוא בשמן של גבירות מסוימות העוסקות במקצוע מסוים, הרי זה במקום שבו יושבות אותן גבירות ומעבידיהן. ולפיכך הסתער עליי אחד המעבידים, ובידו סכין ומזלג שכוונו הישר אל חזי, ואילו נתן אלתרמן בכבודו ובעצמו הטיל את גופו בין התוקף לביני, ובכך אולי הציל את חיי וגם לא מנע את כתיבת שאר מאמריי עליו. וזאת לא אשכח לו לעולם. זהו. אני חושב שיש סיפורים שאם הם קרו זה מדהים, ואם הם לא קרו זה עוד יותר מדהים. מדהים. הוא מספר על זה גם בראיון, נכון? כן, כן. זה ראיון כן. שאני ממליצה, יש אותו, נכון? מה, הראיון של קופי? כן. באינטרנט יש שני חלקים ביוטיוב. מומלץ מאוד לראות את זה. ואני מכור, ראיתי את זה כבר 3-4 פעמים. באמת? כן. אוקיי. באמת, אחד הראיונות היותר טובים. והרגע ששם זך מדבר על... כך שאין לו ילדים. אפרופו רצח אב. אפרופו רצח אב, אחד הרגעים הטלוויזיונים יותר חזקים שאני זוכר. ממש נפלא. דורי, גם לך הייתה אפיזודה זכורה. עם האדון כאן שמאחורינו. עם האדון שמאחורינו, כשהוצאת את הספר הראשון שלך, ואני חושבת שזה מעניין לדבר על זה בהקשר של הנושא שאנחנו עוסקים בו היום, כי זה קצת מין היפוך של העניין. לא רצח אב, אלא רצח בן. נכון, זהו, זה הסיפור, זה רצח בן, כי... אנחנו מדברים על שנת 2000-2001, סוף 2000 פחות או יותר, הוצאתי ספר ראשון. אני חייתי אז בפריז, כבר הייתי עם בן זוגי, משה סקל, הסופר שיושב כאן, והרגעים שלפני ספר ראשון, לפני שמשורר מוציא ספר ראשון, הם רגעים מלחיצים אין כמוהם, זאת אומרת, פתאום חשיפה גדולה, פתאום להעז להוציא דברים מאוד מאוד אינטימיים. עכשיו, הספר יוצא, אני יושב ככה כוסס ציפורניים בפריז, מתפרסמת ביקורת ראשונה בעיתון הארץ, ביקורת מאוד מאוד טובה, קו פרשת מים בתולדות התרבות העברית, טה-טה-טה-טה-טה, אוקיי. ואני אומר למשה, טוב זה לא ייגמר. כן, אחרי דבר כזה, טוב, ובשבוע שלאחר מכן, בום, האדון שכאן מאחורינו כותב מאמר ארוך שבו הוא קוטש אותי מכל כיוון אפשרי, כל כיוון אפשרי באופן מאוד מאוד ברוטלי. אני עכשיו, שנים אחר כך, חוזר וקורא את זה ככה באמת כבר לא בעידנא בדריתחא ואני עדיין רואה את באמת האלימות הגדולה, לא, זה לא היה פשוט. עכשיו, אני עניתי לו, ואז ענו לי, ואז ככה, במשך חודשיים בעיתון הארץ, שבוע אחרי שבוע, אנשים כתבו בעד זה נקרא אז פולמוס זך מנו. נכון, וכביכול זה היה כן חריזה, לא חריזה, כי אני כותב רבי משיריי בחרוזים, כן משקל קבוע, לא משקל קבוע, כי אני כותב רבי משיריי במשקל קבוע. נתן זך, בעצם, אני ככה פירשתי את זה אז, אני חושב שזה נכון, הוא ניסה לעשות כאן מין היפוך של מה שבזמנו הוא עשה לאלתרמן.
הוא רצה בעצם לגדוע בעודו ביבו את רצח, סוג של רצח בן. עכשיו אני מוכרח להגיד בהקשר הזה שאני, כולם היו בטוחים שאני מאושר, שמח וטוב לב, ספר ראשון, בדרך כלל פוחדים רק שתהיה התעלמות, ובטח אני יושב ומחכך כפות ידיים בשמחה בפריז שם, כי כמה נהדר כותבים לי על הספר. לא, הייתי אומלל, ממש אומלל, זה היה קשה מאוד, זה היה קשה מנשוא, עוד איש כל כך מרכזי בסצנה, וכל כך הרבה אלימות, כל כך הרבה אלימות, וזה באמת, זה סוג של לול תרנגולים שלא רציתי להיכנס אליו. ואז קרה מבחינתי דבר ששינה מן היסוד דברים. קיבלתי יום אחד לפריז מכתב מדליה רביקוביץ', באותה תקופה של הפולמוס. ודליה, שהכרתי אותה הכרות מאוד מאוד קלושה כזאת באותה תקופה, כתבה לי, תראה, אני מכירה את נתן זך עשרות שנים, אוהבת אותו, מעריכה אותו, אבל יודעת גם שישקל הוא לא. ואני קוראת את שיריך, ואני אוהבת את שיריך, ואני מבקשת ממך בכל לשון של בקשה. תתעלם ותכתוב. תשב ותכתוב, ואתה חייב לכתוב. ואני זוכר את הדבר הזה כרגע, שמעבר לזה שנתן לי כמובן עידוד מאוד מאוד גדול, כי אני אוהב ומעריץ את דליה רביקוביץ' ואת שירתה, פתאום קלטתי שיש פה שני אפיקים אפשריים. פתאום קלטתי שמצד אחד יש אותו סוג של שרשרת של רציחות אב ושל רציחות בן, ומשהו מאוד גברי ותרנגולי וברוטלי, ומצד שני, באותה סצנה ספרותית, מלאת תככים ומלאת קשיים, יש גם נדיבות גדולה. ואת הנדיבות המאוד מאוד גדולה הזאת יצגה דליה רביקוביץ', ופתאום היא פתחה בפני עולם, ואני נשבעתי לעצמי, אני זוכר שנשבעתי לעצמי, שאני אהיה נדיב, ושאני אפתח דלתות למשוררים צעירים ממני, ושאני אלך בדרכה, ואני משתדל בכל מאודי לעשות את זה, ולא להיכנס ללול הזה. סיפור. אני רוצה גם להציע לך אפשרות לעבור לרוק אנד רול, כי אצלנו בניגוד לדעה הרווחת הרבה יותר שקט ורגוע, אנשים נורא נחמדים זה לזה, מפרגנים אחד לשני, לא קורים דברים כאלה אצלנו.